אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו במועדון שלנו החודשי, שבעצם מנצלים את מצב הקורונה ונפגשים יותר. מנצלים את המצב הזה שנוכל לערוך מפגשים וירטואליים עם הקוראים של ישראל אינפו, שהוא עיתון דיגיטלי, שקוראים אותו בהונגרית, ועם הקהל של מוזיאון צפת של מורשת דוברי הונגרית שהם יותר מדברים בעברית. אז כבר פה בפתיח יש ערבוב של שפות ותרבויות, וזה מה שיהיה הנושא שלנו במסגרת הפרויקט הזה. קודם ראינו את הדף של הפייסבוק של הפרויקט שזה נקרא מי עליאנג, עלייה שלנו, ואני כבר מזמינה את כולם להתחבר לשם ולשלוח לנו סיפורים, צילומים, סרטים, מה שבא לכם בנושא הזה של עלייה מהונגריה מ-1990 ואפילו עד היום. הנושא של היום הוא מפגש בין התרבויות של של אותם עולים שמגיעים מהונגריה. דרך שתי אורחות שאנחנו נדבר איתם, וכמובן דרך הסיפורים שלכם שאתם גם מוזמנים להשתתף ולשאול, בהתחלה אם אפשר דרך הצ'אט, אבל גם ישירות, ובסוף אנחנו נשאר ונשאר לשיחה חופשית, כמו שפעם שעברה אנחנו שמנו לב שיש כאלה שהם כמו בכל מועדון, אוהבים להישאר אחר כך ולדבר עם אחד השני, אז גם לזה תהיה אפשרות. אז אני רוצה להכיר לכם את קטי צור, ואת ז'וז'ה פרדיה, שהם שתי האורחות שלנו הערב, והם יעזרו לנו לשוחח ולחקור את הנושא הזה של הורים, עולים וילדים צברים, ומה הקשר ביניהם, מה הבעיות, מה מצחיק, איך זה הולך. קטי גם עולה מהונגריה וגם אימא לילדים שהם נולדו פה, וגם מבינה קצת בתחום בגלל המקצוע שלו עם מנחה, קבוצת הורים. תדליקו לו את המיקרופון, פטר, שנשמע אותה. תציג את עצמך בבקשה. ומה את חושבת על הנושא? למה זה מעניין אותנו? נושא. קודם כל שלום לכולם. אז כמו שקריסטה כבר אמרה, שמי קטי צור, אני נולדתי בהונגריה ועליתי לארץ בגיל 19 בשנת 1991, אז אני ככה בדיוק נכנסת לקטגוריה שאנחנו מדברים כרגע. אני עליתי לארץ, התחלתי ללמוד באוניברסיטה, החלטתי שאני רוצה לחיות בארץ, אז הכרתי בחור שנהיה בעלי ונולדו הילדים שלנו. למה אני מספרת לכם, למה זה חשוב בעיניי? כי אני נהייתי אימא פה בארץ, כשכבר ידעתי שאני רוצה להיות ישראלית, ואני רוצה לחיות כאן. ואני חושבת שיש איזה משמעויות מאוד גדולות. עכשיו, אני במקצוע שלי, אני מדריכת הורים, אני עובדת בשיטה אדלריאנית, ואני עובדת עם הרבה מאוד הורים, לאו דווקא עולים חדשים, אבל אנחנו, כל נושא ההורות ככה, מכל קשת, כל השאלות וכל הדברים המעניינים עולים שם. ובאמת אחד הדברים החשובים בעיניי, תמיד כל ההורים שאנחנו עובדים איתם, אז אנחנו בודקים כעיקרון שני דברים בסיסיים. לפני שמתחילים לעבוד עם הורים, יש הרבה דברים, אבל זה שני הדברים הבסיסיים, זה קשרות ופניות להורות. עכשיו, מה הכוונה? בסך הכל שילדים שלנו נולדים, רובנו רוצים ילדים, רוצים להיות הורים, ואנחנו מתכוננים. הנה, אני חוזרת. אוקיי? שומעים אותי? כן. אז זהו, אז מה שככה כאן דיברנו לגבי הנושא, אז חשוב מאוד ש... רגע, שנייה, נתקע איכות המחשבה. כן, אז ככה, אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על הורות, אז בודקים באמת מה הקשרות. אני בכלל מאמינה בזה שהורות זה מקצוע. וכמו כל מקצוע אנחנו לומדים, אז נורא חשוב שגם הורות נהיה מודעים, שנחשוב, שנלמד איזה מין הורים אנחנו רוצים להיות, מה המטרות ההוריות שלנו,
ולא תמיד אנחנו יודעים, ואז באמת אפשר לקרוא, אפשר לחשוב, לדבר, לקבל הדרכה, זה הנושא של הכשירות. עכשיו, מעבר לזה יש גם את הנושא של הפניות. זאת אומרת, אם יש משפחה נורמטיבית, שבה ההורים הם גם אמנם עובדים אולי, אבל גם בסך הכל פנויים להיות הורים, אז זה מצב אחד, אבל יש גם כל מיני מצבים שהפניות קצת נפגעת. זה יכול להיות שלא נדע מחלה של ההורים, זה יכול להיות גירושים. וכמובן נושא העלייה נכנס לכאן מאוד מאוד חזק. הרי כשאנשים מגיעים, זה הגירה, אנשים מגיעים לארץ אחרת, אז הם נפגשים שם עם תרבות אחרת, הם עסוקים בלבנות את החיים שלהם, ולא בטוח שהם לגמרי תלויים להיות גם הורים. זו שאלה. זו שאלה וזה משהו שצריך לפעמים לעזור ולפעמים לטפל. שוב, אני אישית קצת פחות פגשתי את זה, כי אני הפכתי להיות הורה שאני כבר די הכרתי את המקום וכבר די התברקתי. אמנם הייתי עולה, אבל כבר לא כל כך חדשה. אבל יש משפחות שמגיעות או כבר עם ילדים, או שמביאים ילדים לשלב מאוד מוקדם של העלייה שלהם, וזה בהחלט גורם לקושי מסוים. אוקיי, עכשיו, אולי את זוכרת שהיינו ביחד, אני חושבת שגם את היית במודיעין שהילדים שלנו היו קטנים ועשינו מין גן הונגרי, שבעצם ניסינו להכניס אותם לשפה ולתרבות ולשירים שלנו. אז הכרת גם את ההורים האלה שהם בעצם רק את הצד, או אם שני ההורים היו הונגרים אז אותם. אם לא, אז אימהות או מי שהביא, ולעומת ההורים שאת פוגשת במקצוע שלך, יש איזה שוני בין, זאת אומרת, יש אפילו לא שוני, משהו שמאפיין עולים, או דווקא עולים מהונגריה של לצורך העניין? תראי, בהחלט יש שוני, למרות שגם כמובן בינינו היה שוני, שזה הנושא נוסף שגם... אבל נגיד, אם את יכולה משהו שהוא... בטח, בטח אני אתייחס לזה. תראי, כשאנחנו מגיעים לכאן ואנחנו מכירים את המקום ואנחנו מולידים ילדים, פה כבר זה כבר גם הניסיון האישי שלי, שכשהילדים שלי התחילו ללכת פה לגן בארץ או למעון, לא ידעתי מה זה, לא הכרתי את המוסד. אבל כן היה לי מאוד קל להתחבר להורים האחרים בגן, לגננת, כי את השפה כבר דיברתי מצוין, כי היו כבר חברים ישראלים, כי כבר התברקתי, כבר הכרתי. היו לי שוני בתרבות, הבאתי איתי דברים קצת אחרים, אבל כבר הייתי בפנים, כבר הכרתי את השפה, הכרתי את ההתנהלות. למרות זאת, הורים שמגיעים כבר עם ילדים שהם קצת יותר גדולים, הדבר הכי פשוט השבוע הזה, הילדים האלה בדרך כלל לומדים את השפה יותר מהר מההורים. עכשיו בואו תתארו לעצמכם, אסיפת הורים, נגיד, בבית הספר, שיושב שם מורה או מורה, ילד, והורה שלא ממש מבין על מה מדברים. והילד צריך לתרגם בשבילו. זה מקום מאוד לא פשוט. אחד הדברים שאנחנו בתור הורים מאוד חשוב לנו, זה מה זה סמכות הורית? שאנחנו יודעים לנווט את הילדים שלנו. יש לנו ניסיון, יש לנו ידע. מה לעשות? אנחנו יותר זמן כאן, אנחנו יותר מכירים איך העולם מתנהל. עכשיו, אם אנחנו מדברים על משפחה שהגיעה לארץ והילד יותר מהר לומד איך העולם מתנהל סביבו ממה שההורה לומד, יש שם קושי מאוד גדול בסמכות ההורים. אני חושב שזה אחד הדברים הבסיסיים המאוד קושים ומאוד בעייתיים. תודה. הבנתי. עכשיו, אולי פה נכניס את השיחה, את ההולכת השנייה שלנו, את ג'וז'ה, ש... איפה היא? למה אני לא רואה? ג'וז'ה, פדיאש? אני רואה אותה. כן, הנה את, סליחה. נעים מאוד, אנחנו לא מכירות באופן אישי, אבל אני מבינה שאת דווקא סיפור כזה, שאת הגעת כבר עם הורים, זאת אומרת, את הגעת עם הורים, ואת היית אולי זאת שדרכך הם הכירו את לפחות חלק מהעולם החדש. כי את הגעת לישראל מטרנסילבניה, נכון? בתור ילדה. נכון, אז זה נכון לכולם. אני הגעתי ב-1989, בגיל 12. אז אני הייתי המבוגר האחראי, כמו שקרתי ציינה, כי אחרי
שבוע בערך נזרקתי לבית ספר, ונאלצתי להתחיל פשוט לשחות בלימודים, בהיכרות עם התרבות הבית ספרית והבין אישית. הרבה פעמים כן, אני הייתי זאת שהלכה איתם למוסדות, להשכרת דירה, לחפש עבודה, וכן, אני הייתי זאת שמתרגמת דווקא, וכן, גם באספות הורים, אני הייתי זאת שמתרגמת מה המורה אומרת. והייתי נורא גאה בעצמי, שאני כזאת שגרירה, ואני זאת שמסדירה, ואז עוד לא קלטתי שזה תפקיד מאוד מאוד כבד לילדה בגילי, זאת אומרת, זה איזשהו מעמסה, זה לא בא לבד, פתאום הפכתי להיות מבוגרת, לא נשארתי אותה ילדה קטנה שהגעתי. באיזה נושאים למשל היה חשוב שתעזרי להורים? בכל, החל מלחפש עבודה ולהסתכל במודעות ולקרוא מה התנאים ומה תנאי הקבלה, עד ללכת לעשות קניות ולקרוא מה כתוב. סתם אנקדוטה, פעם אחת הלכתי עם אבא, ועד אז גם אני לא ידעתי לקרוא כל כך טוב, וראינו קופסת שימורים, אמרנו, טוב, מה יכול להיות? בואו ננסה. חשבנו, כזה קופסת שימורים של בשר, כמו שהיה פעם, מישהו זוכר, מלוף כזה. לקחנו הביתה, אבא הכין, הכל בסדר וזה, פתאום הגיע איזה חבר שהיה גר איתנו ברחוב ליד, אמרו, איזה ריחות, מה עשיתם, מה הכנתם? הוא היה פה כבר שנתיים, אז הקריאה שלו הייתה יותר טובה, ואז פתאום הוא שם לב שאנחנו קנינו אוכל לכלבים, והכנו את זה. אז מאז כולם צוחקים שכן, אני יודעת מה זה לאכול, גם אוכל של כלבים, זה היה מצוין, אף אחד לא חלה, אבל זה חלק מלהסתגל למקום, שלא יודעים לא לקרוא ולא לכתוב, ולא בדיוק יודעים גם איך לתקשר בשפה אחרת, כי מה לעשות, אנחנו הונגרים, יודעים שפה זרה, הונגרית. ואחד המכשולים זה כן, אפילו בעניין הפשוט הזה שנקרא, מה זה קניות היום? אפשר לשלוח ילד לקניות. מול ילדים אחרים, שהם לאו דווקא עולים. הישראלים שהמקומיים, הצברים, איזה מצבים זה מוליד? טובים, לא טובים, הכל כל. זה היה הלם תרבות בשבילי, כן? באתי ממקום ש... חומרים, כשהמורה נכנס, עומדים דום, לא זזים, לא מדברים, מבקשים רשות לצאת לשירותים, ופתאום הייתי רואה שאחד נכנס, אחד הולך, בום, הדלת מתרקת, בום, הכיסא... הייתי בשוק, לא הבנתי אם אנחנו בשיעור, או שאנחנו באיזו הפסקה מוזרה מתמדת. הלכתי הביתה, הייתי מספרת, תקשיבו, אני לא יודעת איזה ציונים, איזה תעודה אני הולכת להביא לכם, כי אני לא מבינה מתי זה לימודים ומתי זה לא. מורה נכנס, מורה יוצא, אחד נכנס, אחד... אז זה היה מאוד מוזר, והרגשתי גם מאוד בוגרת נפשית לעומתם, כן? כי הם מאוד רצו לתקשר איתי, מאוד רצו לשחק איתי, מאוד... איך שפה, זה כמו שפה רגילים של... אהלן, בואי, וגם לזה לא הייתי רגילה לקרבה היותר מדי גדולה הזאת, כן? כי אנחנו באים מאיזשהו מקום שלקחת קצת מרחק ולוקח זמן עד שהם מתרגלים ומכירים, אז כן, לקח לי איזה שנה עד שככה השתחררתי, נקרא לזה ככה, שהפכתי להיות טיפה יותר לייט מהתרבות הזאת שבה הייתי קודם, שמאוד מתנהגים כזה... ילדה טובת ירושלים, מה שנקרא. אבל אני זכיתי גם לחוות את הצד השני עכשיו, שלי יש צברית בבית, מזה 14 שנים. אז זה גם משהו שהוא מאוד מעניין לחוות במבט שלי, שכן את רוב שנותיי אני כבר פה. אבל עדיין יש לי שרידים כאלה של, יש לי כל מיני עקרונות. מהעולם השני. איך לגדל ילד, וכשמגיעים לגן, אז לא קופצים כמו בג'ונגל, וזה מה שהיה. ועד אז לא היה לי איך לחוות, כן, כזה גיל של גן ובית ספר, כיתה א', ב', כי אני בעצמי הגעתי לבב. אז היה גם שוק כשאני ילדתי, וזה היה עולם מלא הפתעות. יכולה לך לשאול אותך משהו שככה מעניין אותי? כשעליתם, אני מבינה שהיית בת 12, זה היה בהסכמה שלך, שאלו אותך, לא היה לך איזשהו כעס שהיית צריכה לעזוב שם? אוי, מאוד כעסתי. מאוד כעס, הם שיתפו אותי, זה לא היה כזה של שאלו אותי, כן?
שיתפו אותי שזה מה שהולך להיות, וזה מה שאנחנו נעשה, ואוטוטו זה מתקרב. והייתי מאוד מעורבת בתהליך של העלייה, אבל הייתי מאוד נגד. היה לי מאוד טוב, הייתה לי את הקהילה שלי, את החברים שלי, את המקום הקטן שלי. היו לי כל הזמן מחשבות כבר אז, מה אני הולכת להיות כשאני אהיה גדולה, איפה אני אלמד, מה אני אלמד. גם התחנכתי בסביבה מאוד ממוקדת מטרה. הייתי צריכה לדעת, אני הולכת ללמוד כי אני הולכת להיות כזו וכזו וכזו, וזה כאילו לקחו את השטיח והשמיטו לי את זה מתחת לרגליים, והנה, צאי, צאי, עד אז לא עליתי על מטוס גם, כן? מסתמר, מעיר קטנה. אז נענו רק ברכבות עד אז, אז זאת הייתה נסיעה הראשונה הגדולה שלי, שלא מתוך רצון, אבל מצייתים להורים, כי ככה חונכנו. אבל כן, היה לי המון תסכול והמון כעס, וזה אפילו בכמה שנים אחרי זה ששאלו אותי, נו, אז מה את זוכרת מהטיסה הראשונה שלך, מהעלייה שלך? ואז אמרתי, אני לא זוכרת כלום, ובאמת אני לא זוכרת כלום, חוץ מהמומנטום הזה שעלינו לרכבת מסתמר לכיוון בוקרשט, כי משם המטוס יצא, וזהו, ויש לי בלקאוט מאותו רגע, עד שהגענו לארץ, וכבר אני זוכרת שהגענו לשדה, וקיבלו אותנו, ואנשים המעניינים, וריחות, וניחוחות, והחום הזה שפתאום קיבל אותי בינואר, אז כן, כן, זה מתבטא גם בצורה כזאת, שרק אולי בגיל 20 הבנתי את זה, שיש לי את החור הזה של הארבעה ימים, כי אנחנו הגענו מסתמר ברכבת לילית, ושהיינו בבוקרשט עוד יומיים עד שיכולנו לצאת, ואין לי שום זיכרון בכלל. אני רוצה לשאול אתכם דווקא מעבר, דיברנו על הקושי גם של ההורים וגם של הילדים, אני דווקא רוצה לנווט לנושא אחר, מה הערך המוסף שיש להורים וגם לילדים שהם מגיעים משתי תרבויות, כי זה לא תמיד רק הקושי, זה דווקא משהו נוסף שנותן. אני למשל, מההורות שלי, שסיפרתי לילדים שלי את כל סיפורי העם, והם רואים את המודיעונית משיק, ויש להם עולם אחר נוסף שאולי לאחרים אין, לטוב ולרע. קוטי, מה את חושבת על זה? זאת אומרת, מה הערך המוסף שיש שתי תרבויות? אין מה לעשות, זה לא תמיד מוריד. לפעמים זה מוסיף, או אולי יש ילדים, הורים שכן מתביישים בזה, או מתנהגים אחרת, אבל דווקא הערך המוסף והתרבות הנוספת זה מה שמעניין. קודם כל, בעיניי בוודאי שיש כאן הרבה מאוד ערך מוסף. זה ראיית עולם הרבה יותר רחבה, זה סוג של עצמאות מסוימת, זה יודעת, כאילו אנחנו, הילדים שלי רגילים מגיל צעיר שאנחנו נוסעים להונגריה, ואז הם נוסעים שם בתחבורה הציבורית, אנחנו גרים במודיעין, זאת עיר לא מאוד גדולה, שתחבורה ציבורית זה בסוף מגיע שהם נוסעים באוטובוס, אבל עדיף שלא, כי נוסעי סיבור בכל העיר. אבל אני יודעת למשל שבין החברים, הילדים שלי היו תמיד הראשונים שנסעו גם פה בארץ לבד ברכבת. כי היה להם את הניסיון הזה שקצת דברים נוספים. זה איזשהו ראיית עולם. נושא השפה למשל, זה, אני לא מומחית לשפה, אבל, או לשון, אבל אני כן יודעת שכל לימוד השפה שילדים שלומדים שתי שפות על ההתחלה, הילדים הדו-לשוניים, יש קשרים נוספים במוח שמתפתחים, גם כנראה מוסף. כל דבר שיש בנוסף לילדים, אם זה מקבלים, כמו שאמרת, סיפורים אחרים, אם מקבלים שפה אחרת, היכרויות אחרות, זה הכל רק מוסיף. עכשיו, לגבי שיש כאלה שמתביישים או לא מתביישים, אז כאן נכנס נושא חשוב נוסף, מה המוטיבציה של ההורים שעלו לארץ? כי יש כאלה שהם עלו לארץ כי הם רצו לברוח מהמקום שנמצאים בו. ואז מן הסתם לוקחים את הכיוון של להתנתק מהמקום שבאו ממנו. אני מניחה שזה אולי קצת פחות הדור שלנו, לפחות לא מהונגריה, אולי מטרנסילבניה, ז'וז'י, את תספרי, זה קצת אחרת, כי חוויתם חוויות אחרות גם בשנות ה-80, אבל הדור שלנו שהגיע מהונגריה, לדעתי אנחנו רובנו הגענו מסקרנות, מציונות, פחות מלעזוב. דווקא ההורים הצעירים שמגיעים היום, זה יותר רלוונטי עבורם,
ומן הסתם ניצולי השואה, הם גם רצו להתנתק ולשכוח מאיפה שהם באו. אז זו מוטיבציה אחרת. אני בעיניי, הילדים הרוויחו מזה המון, ככה בתור סיפור קצר ומצחיק, הבן האמצעי שלי שהיה בגן, אז הגננת סיפרה לי יום אחד שילדים דיברו על אלוהים, התפתחה שם שיחה על אלוהים, ואנחנו משפחה חילונית, אבל בכל מקרה הבן שלי בצורה מאוד מאוד גאה הודיעה, אמא שלי מאמינה באלוהים של ההונגרים. אמא לא מאמינה על אלוהים לא הונגרים, אבל היה לו מאוד מאוד חשוב לבוא ולהגיד, אני, לי יש לי עוד משהו, לי יש גם את אלוהים של ההונגרים. אוקיי, אני רוצה לשאול גם מהקהל, אני יודעת שיש פה את שוגה רבה, שהיא גם, הבעיה שאני לא רואה את כל ה... הלו, איתו יו. סייה. תגעת שיש מלך, אני לא מכירה אותך באופן אישי, אבל דרך רובי, והבנו שגם לך יש סיפור של עלייה, שאת גם הגעת כבר בגיל בוגר. שמבינה את הסיפור של העלייה, אבל להורים של הונגרים. אז איך השילוב אצלך ואיך איך זה שונה מהסיפור של ז'וז'ה, איך זה משתלב ב... אני דווקא בהרבה מובנים הרגשתי שז'וז'ה מדברת את החוויות שלי. אוקיי. הייתי בת רבע ל-11. אותו גיל. כן, תחילת גיל ההתגברות. הייתי ילדת יחסית גם להונגרים המחונכים. אני הגדרתי את עצמי כילדת פרא, יחסית, ילדת חופש. ההורים שלי לא ממש שאלו אותי, מאוד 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 התנגדתי נחרצות, ביקשתי לגור אצל דודה שלי, להישאר שם, כאילו המצאתי כל דבר אפשרי, התנגדתי לארוז, לא הסכמתי. שמתי רגליים בכל דרך שילדה בת בקושי 11 יכולה. גם לי זו הייתה הטיסה הראשונה כשעלינו לארץ, וחוויה מאוד משונה, מאוד מאוד משונה. נחתנו בשיא הקיץ ביולי לכרמיאל. לא, מעוז העולים החדשים, אף אחד לא דיבר שום שפה שם. כולם דיברו ג'יבריש, ובאמת חוויות מאוד משונות, זאת אומרת, אני התנגדתי ללמוד עברית, ממש, שמו לי אולפן, הכניסו אותי לאולפן, הייתה לי מורה חיילת, כל מה שרק יכלו המערכת לתמוך, כביכול קיבלתי, הייתה בהתנגדות מאוד מאוד גדולה, אז סירבתי ללמוד עברית. ובאמת, רק שכבר ככה... מאיזה רקע באת מהונגריה? זאת אומרת, מה, אני מבינה שזה היה שוני גדול, אבל תסבירי לנו מה... מאיזה רקע באתי? למה באנו לארץ? לעומת כרמיאל, נגיד. תאמיני לי שאז לא ידעתי למה. לא היה לי שמץ של מושג למה ההורים שלי עושים את זה. אבא שלי בא לפה לאיזה טיול, התלהב, חזר עם ענבים בגודל של הראש שלנו, הביא אבוקדו, לא ידענו איך אוכלים, היה לזה טעם של סבון, עד היום אני לא אוכלת. לא הבנתי למה עושים לי את זה. היום אני יודעת להגיד שזה כי הם הרגישו שהאנטישמיות הרימה את ראשה, חזרה. זאת אומרת, אומנם הקומוניזם נגמר, אבל אם לפחות בזמן הקומוניזם היה דממת הלכות לגבי דת, גזע וזה, אז פתאום כל הראשים האנטישמיים חזרו. והם אמרו שהם לא מחכים לגל נוסף, ופשוט עברו. בלי יותר מדי דברים, עלינו חמש משפחות, ביחד עם המשפחה של רובי, אבל הם כבר היו גדולים. אני חושבת שאני הייתי הילדה הכי קטנה מהמשפחות שעלינו. הוא הזכיר לי אתמול, אני זוכר שבמשך ימים בכית, ואני כזה, אין לי מושג על מה אתה מדבר, זה נשמע לי הגיוני. חייתי אני ואחותי, אחותי גם פה נראה לי התחברה, אז לא היה לנו ארון במרכז קליטה, היה לנו ארון מקופסאות קוקה קולה ששמנו אחד על השני. מביך להביא לשם חברים, עד שכבר הסכמתי ללמוד, ועד שכבר נהיו לי חברים, ועד ש... זה קצת מביך, קצת מביש אפילו.
והסיפור מבחינתי גם לא נגמר בשנה הזאת של ההתאקלמות, כי עד שבאמת התחלתי להבין שאוקיי, זה המצב. זה לא שהם מחר חוזרים מהונגריה רק כי ביתם הקטנה לא מסכימה ללמוד עברית. והתחלתי, ואז צ'יק צ'ק כמובן קלטתי את השפה, כי כמו שאמרתם, בגיל הזה זה... גם אם לא רוצים. גם אם לא רוצים, בדיוק. כאילו אין ברירה, זה פשוט נתפס. אז עברנו לירושלים. אז עד שכבר מצאתי חברים, ועוד פעם תלישה למקום אחר, לעיר, שלא הבנתי מה אנחנו עושים בה. בהונגריה אנחנו גרנו בשוימאר, עד בודפשט, ומקום יחסית קטן, וגם כרמיאל איתים בגודל מהבחינה הזאת, ואז פתאום ירושלים, עם כל הכובד של זה, שם אבא שלי מצא עבודה. זה היה הסיבה לעזיבה מכרמיאל. מה אני אגיד לכם? לא פשוט. כמו שקוטי פה, אני גם כן מדריכת הורים, אדלריאנית. אז זהו, אז מה את לוקחת מהחוויה הזאת גם למקצוע שלך וגם להורות שלך? מה אני לוקחת? אני חושבת שאחד הדברים שכל החיים אחרי זה, לא יודעת אם לפני כן, כי אין לי זיכרונות ילדות כמעט בכלל, אגב, מהרצון להתאקלם פה פשוט, פתאום קלטתי כשהייתי בתוך אדלר שאין לי זיכרונות ילדות, כשהייתי בלימודים, כמעט ובכלל לא. מה אני לוקחת? אני חושבת שהדבר שהכי חשוב בחיים זה ללמוד לבחור, להבין מה זו בחירה חופשית, להבין שכאילו יש לי תמיד אפשרויות, שתמיד יש משהו לעשות, איך לפעול, ושכל פעולה שאני עושה היא מתוך בחירה, בין אם היא מודעת ברמה הגבוהה ובין אם היא מתחושת חוסר בחירה, אבל תמיד תמיד יש. אני חושבת שמה שלקחתי, אני לא בטוחה שזה מאדלר, אבל מהחוויה שלי זה אופטימיות. אני בן אדם מאוד מאוד אופטימי, שאני לא יכולה להגיד את אותו דבר על רוב ההונגרים שאני מכירה, סליחה על ההכללה פה, אבל זה כזה, כאילו, אפילו ההמנון ההונגרי כזה, חבר'ה, הרגתם אותנו, זה מייגע. אז אני הרבה יותר כלילה, אני חושבת שהרבה מהישראליות וקאבי, מהבחינה הזאת. משני העולמות, זאת אומרת, נשאר משהו גם ממה שלקחת אז בתור ילדה? אני נלחמת לא להיות ביקורתית. שזה מה שהחוויית ילדות שלי, שלא משנה... זה מהונגריה, זאת אומרת... כן, כן, לא משנה מה, אז לא רואים היה דעה, התגיירו לי קודם את השלילי, לא משנה כמה אני גאה בעצמי, אז אני נלחמת בשיניים לא להיות כזאת, ולהצליח לעודד, שזה מושג שקעתי בטוח בעל פה מבינה מה אני מתכוונת. והמצחיק הוא שיוצא לי עכשיו ללוות מישהי שהיא גם הונגריה, שעלתה לארץ, ובן זוגה ישראלי, והיא גם, היא כאילו זה הזיכרון, מה לעודד, על מה את מדברת, אבל למה? הוא לא עשה כלום, כאילו. מה? אז לשנות את ההסתכלות הזאת שהכל בקשה, וצריך לעבוד, וצריך זה, והכל בסדר, חבר'ה, ויש תמיד על... הכוס מלאה תמיד. יפה. זה לא פשוט בקורונה, אבל... אבל אני מתרגלת. כשמוצאים אז מוצאים בכל מצב. זולי רצה להוסיף, לספר לנו. שלום, שומעים? הנה, כן. קודם כל אני רוצה להתחבר לדברים כשאתה אמר, קוראים לי זולי, אני עליתי מהונגריה בגיל 19, סיימתי תיכון. זולי, אתה יכול לדבר קצת טיפה יותר חזק, כי לא שומעים אותך. אני פשוט כל היום בזום, כן. כן. אני קוראים לי זולי, עליתי מבודפשט בגיל 19, ממש מרכז בודפשט, דובוצה, שיפוצה, ממש מרכז העיר. אבל אני מתחבר לגישה האחרונה של, איך קוראים לבעיה, שאשתי מקנדה, אז ממש אנחנו מייצגים פה קיבוץ גלויות, ואני חושב שהגישה הנכונה, שוב אני אומר, יכול שזה לא פופולרי בקרב השומעים כאן, אבל כמה שפחות לשמר את התרבות המקורית, כמה שפחות לדבר על זה, לא על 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 התרבות את מדינת מקור מאיפה שבאנו. אסור לדעתי, זה לא, שזה לא צריך להיות נושא, כי
כמו שאמרת, שאחד, רוב רובם של עולים מהונגריה חוזרים ולא נשארים פה, כיוון שגם כאן לא מוצאים את מקומם וגם שם. אגב, כתבו איזה גם עבודת דוקטורט, שתי בנות באוניברסיטה העברית, ו... אבל עם הילדים שלך גם לא? יש לך... לא, מילה לא. מילה לא, לא יודעים, לא ביקרו שם, לא יבקרו גם שם. ישראלים לכל דבר, לא נושא, עד כדי כך שהבן שלי, בן 8, ופעם אחת יצרף עליהם כמדריך. הוא שאל, אבא, באיזה שפה אתה מדבר? הוא שאל, הונגרית, מאיפה אתה יודע הונגרית? ברמה כזאת. זו הגישה שלי, כלומר, כדי שילדים ירגישו 100% בבית, ופשוט לא לדבר על העבר והכל. זו הגישה שלי, ואני ממש... ואם הם ישאלו? אני אצא מזה. אני אענה להם, לא מתבייש, הייתי... טוב, לקטי בטוח יש מה להגיד על זה. כשאני הייתי, לא שואלת, הייתי... כל אחד זה מה שהוא חושב לנכון. לא, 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 אני לא אומר שצריך להזדהות עם הדעה שלי, אני אומר, ככה זה נראה לנכון. אצלך, ולדעתי זה יותר קל גם לעולה שככה זו הגישה שלו, וגם קל וחומר לילדים זה הרבה יותר קל, כי ככה הילדים לא מבולבלים. זולי, סליחה על השאלה, אני יכולה לשאול משהו אותך? בטח. סליחה על השאלה, ההורים, כאילו סבתא וסבא, הם חיים, הם חיים בולגריה, חיים פה, יש קשר איתם? ההורים שלי אשתי חיים בקנדה, אמא, ההורים שלי פה הלכו לעולמם, אבל אני תרגמתי להם שדיברו ביניהם, היו צריכים לשוחח ביניהם. אבל זה לא אומר לא לשמר את הספר, בוא נקבל צחתי, בוא נתקן את הספר, לא לשמר את התרבות מאיפה שבאנו, כי זה כל כך מבלבל, אני רואה פה את האלה שעלו לא בגלים שלנו, בוא נגיד לפני 5, 7, 8, 10 שנים, גם הם בעצם נורא מבולבלים, וגם הילדים שלנו נורא נורא מבולבלים, ואני כמדריך טיולים, אני פוגש כל כך הרבה עולים מהונגריה והכל, והם פשוט לא מצאו, לא כאן את מקומם, וגם לא בהונגריה, הם פשוט קרועים באמצע. זאת אחת הסיבות לכך, כי הם לא אימצו את התרבות הנוכחית כאן. בואי תראה, אני מורה, ולא מזמן הגיעו שתי משפחות מהונגריה בית ספר בו אני מלמד, וקראתי לשתי הבנות שהצטרפו לאחת כיתות זין, אמרתי, הכל, אתם מברטות על הכל, לא מדברות הונגרית ביניכם, לא כותפות, מתעלמות לחלוטין בהכל, הכל, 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 הכל. זו הגישה שלי. אני מבינה מה שאת אומר, ואולי היותר ותיקים, מאיתנו, יש למי מה להוסיף, כי אני חושבת ש... זו הדעה שלי, אני לא יודע אם זו דעה נכונה, זו הדעה שלי. לא, לא, אני מבינה את זה לגמרי, בוודאי שלא, גם לא המלצה, אני מבינה שזה... לא, לא, גישה... אני מבינה את זה, אבל אני חושבת שהגישה הזאת יותר הייתה אופיינית לדור, כמו שאת גם אמרת, קטי, של ניצולי השואה. ודווקא עכשיו הילדים שלהם, שאני חושבת שיש פה כמה מביניהם, הם כן בשלב בחיים שלהם שהם כאן, והם כן מתעניינים בתרבות הזאת, ונכון לה, זאת אומרת, הם כן בעצמם מחפשים את התרבות הזאת, את החלק הזה של החיים שלהם, ואיפשהו זה חוזה, לא אצל כולם. אני רק רוצה עוד משפט כדי לסיים, אני בתור מורה רואה הרבה מאוד תלמידים, וחלקם להורים שלהם גם לא באו, לא ילידי הארץ, למשל, מקרים שהם, אני הייתי לי תלמידה שחמש שנים הייתי מחנך שלה, ויום אחד ראיתי שמביא אישור, ואני ראיתי שהיא חתומה על זה. אמרתי, למה לא ההורים שחתומים? הם לא יודעים עברית. הם באו מהולנד. כלומר, ההונגרים יותר מכל כל אלה שעלו ממדינות אחרות, מנסים לשמר את התרבות שלהם, וזה לדעתי, זה מעקף פה את הקליטה באופן מוחלט, לדעתי. וזו הגישה שלי. אני הייתי רוצה להוסיף לזה וקצת לחזור על העניין שאמרתי קודם, הנושא של המוטיבציה של ההורים לעלות, ואני חושבת שזה פה נקודה מאוד מאוד חשובה. כי באמת גם אני רואה אפילו בסביבה שלי את אותם החברים וחברות שלי שהגיעו לארץ מאיזשהו סיבה שזה לא בדיוק הסיבה שהם החליטו לעלות לארץ, אלא או שהם הכירו בחבר או חברה ישראלים והם עלו בגללם, או שהם באמת, אולי זה קצת פחות אצל ההונגרים, אבל בעלייה הרוסית למשל, זה היה מאוד מאוד חזק בזמנו, מברית המועצות, אפילו בשנות ה-90 כשאנחנו עלינו, שהם עלו מסיבות כלכליות, והרבה מהם באמת המשיכו לארצות הברית. אז לי יש את התחושה שרגע שמישהו יודע מאוד, בצורה מאוד מאוד ברורה, מה הוא עושה כאן ולמה הוא כאן, אז זה מקל על כל העניין של ההתאקלמות הזאת. אז זו לי אולי מה שאתה אומר, שוב, זה כבר הדוגמה האישית שלי, וכל אחד עם הדוגמה שלה.
אני, לי היה תמיד מאוד מאוד נוח להעביר לילדים שלי את, את היותי, נגיד, עולה מהונגריה, כי אני, היה לי ברור שאני ישראלית קודם כל, ולכן היה לי מאוד פשוט, והילדים שלי ישראלים לכל דבר, ממוצא הונגרית, שיודעים גם הונגרית, והם מכירים את הסיפורים ההונגריים, ויש פה איזשהו עניין של, של מאיפה אתה בא ומה אתה רוצה להעביר הלאה. אז אני מאוד מבינה מה אתה אומר, אני קצת פחות הייתי אומרת את זה כל כך חד, זה כל אחד במה שמתאים לו. אז אני אשמח להוסיף גם, כן, אני באמת שאלתם מקודם, ואולי פספסתי בתשובה שלי, ש... לצורך העניין, הילדים שלי בבית ספר הדמוקרטי, והבת שלי התחילה כיתה א', וזה שמיים וארץ בין מה שאני חוויתי בכיתה א', שכמו שז'וז'ה אמרה, שעומדים דום, מקבלים את המורה, טטטה, כל מדהים, כאילו בואו, היה תלבושת, אחידה, שאומנם בבתי ספר בארץ היום גם יש חולצות כאלה, אבל בבית ספר הדמוקרטי אין בכלל. היא יכולה לבחור אם היא נכנס לשיעור עברית או לא. זה בחוויה שלי להצליח לשחרר שהיא לא תהיה חייבת, כי המוטיבציה הפנימית שלה תהיה מעצמה, ולא כי מכריחים אותה ללמוד עכשיו. זה אחד ההישגים מבחינתי לשינוי, לתפנית שלקחתי על עצמי, איך אני מגדלת ואיך לא. אני סניתי את הבית ספר, באמת. בהונגריה, בארץ, לא משנה, לא סבלתי את מערכת החינוך. זה היה לי חוויה, וכאילו בתיכון, והייתי ילדה ממוצעת, לא משהו נוראי, הוא לא איזה מבריקה, אבל אני חושבת שאגב, אם היה לי יותר אפשרויות בחירה, אז הייתי הרבה יותר מבריקה. וממש רואים את זה שכשהיא עושה דברים מתוך הרצון שלה, ואני כן מלמדת אותה על ההבדלים האלה, איך אני גדלתי, ואני מספרת לה איך את מה שאני קצת זוכרת, ולצורך העניין, אם אנחנו קצת אחרי קראצ'וני, אז דיברנו על זה, וטיילה פה מגיע, ויש כל מיני דברים שהשארנו. יש טור אורודי במקפיא, כי על זה לא מבטרים, והחופשה השנתית היא בבלטון, והם חווים את שני המקומות, והם נהנים מזה, ויש לי משפחה שם, אז כאילו, אי אפשר להתנתק לחלוטין. להפך, העושר שלנו, הכוח הוא ברב גוניות. כן. ויש משהו שההורים העולים לומדים מהילדים שלהם שנולדו פה, זאת אומרת, יש איזה ערך מוסף שהם דווקא מחזירים להם, שאין להורים הלא עולים מהונגריה. אני רוצה שנייה להתייחס ברשותכם גם לדברים שנאמרו על ידי זולי וגם לאווה. מה שזולי אמר, אני מאוד מרגישה מאיפה זה בא לו, העניין הזה של להתחבר ולהשתלב. אצלי זה הגיע לרמות של אני אראה להם דווקא, שאני לא, להורים שלי לא היה מושג, למדתי, לא למדתי, הגעתי לבית ספר, לא הגעתי, מה לומדים, מה המקצועות, כלום, יכולתי ללכת לאיבוד ולא להשתלב ולהתהלך ומה שנקרא להיות שלוחית, אבל זה הביא אותי כן לעניין הזה של, אוקיי, הבאתם אותי לפה, התנגדתי, לא רציתי, לא היה בא לי, איך אומרים, עשיתי בשקט את מה שאת עשית אולי, אבא, אבל זה הביא אותי דווקא למקומות של הדווקא, אני אראה לכם, ולא רציתי שום הנחות של עולה חדשה במבחנים ושום כלום. אז אצלי זה עשה את הפוך, כן? כן, את הרצון על זה להשתלב. ומצד שני, מה שאת אומרת, שזה הלם לגמרי, וצריך לדעת וללמוד לשחרר ולהשתחרר, ודרך הילדים שלנו, אני עדיין ממשיכה לחוות את עצמי בגילאים האלה, כי הבת שלי עכשיו טיפה יותר גדולה ממה שאני הגעתי לפה, אבל אני גם חווה את זה איתה, ואני אומרת לה ש... השוני שלה, שהיא גם הונגריה, אבל ישראלית לכל דבר, זה אמור לחשל אותה ולהיות גאה מאוד. עד גיל 4 היא הייתה איתי בבית, והיא ידעה הונגרית בלבד, כשלקחתי אותה לגן, אז הם חשבו שעכשיו עלינו, כי הילדה לא יודעת שום דבר. ברמה כזאת ששאלו אותי אם יש לה בעיית שמיעה, כי היא לא מגיבה כשפונים אליה. תוך חודש היא למדה ודיברה שוטף כמובן והכל, אבל
מצד שני, כן, לשני המתרסים אנחנו מתייחסים להתנגד ולא לזכור ולשכוח ולהכחיש ולהתכחש. זה כן, אני לפחות חווה את זה כמשהו מאוד מעצים, מאוד גורם לגאווה, וכן, זה חשוב. טוב, אני גם אמרו לי, איך תדעי מה, לאן את מתכווננת, מה העתיד שלך, אם את לא יודעת מה השורשים שלך, אז... זה מה שאני מעבירה גם לבת שלי. אני אשמח להגיד כמה מילים אם אפשר. בוודאי. אני עליתי בגיל 21, ואני עליתי עם הגרוש שלי, ושנינו הונגרים. והילדים שלי גדלו בבית הונגרי לכל דבר. אנחנו שני אנשים שעלינו ביחד מהונגריה. והילדים שלי הם דוברי הונגרית שניהם, שפתם, אנחנו דיברנו בבית הונגרי. ואני יכולה להגיד ששני הילדים שלי יצאו אחרת לגמרי. הבן הגדול שלי, הוא הולך איתי לתיאטרונים בבודפשט ורואה הצגות של שייקספיר ונהנה ומבין. והקטן שלי, הוא בכלל לא רוצה להתחבר למקום הזה, והוא לא... הוא גם לא יודע הונגרית ברמה של הגדול שלי. אני דווקא חושבת שזה שהילדים שלי מכירים מאיפה הם באו ומה המוצא של ההורים, זה דווקא מאוד בריא. אני גם עובדת ביד ושם, ילדים שהסתירו מהם את המוצא ואת המקורות, זה לא עושה להם טוב. זה כאילו, הילדים מרגישים שחסר שם משהו, שלא, משהו הם לא יודעים. אני חושבת שילד צריך לדעת הכל על ההורים. הילדים שלי הם ישראלים לכל דבר. הבן שלי הסתיים בצבא, הוא לא... הוא ישראלי, שני הילדים שלי ישראלים. שאני רוצה לשלב של זה מבדק מדעי שחסר להם משהו, שאת קובעת את זה כדעה, זה מבדק מדעי. זה הדעה שלי, זה הדעה שלי. אני פשוט רואה אנשים, אני עובדת ביד ושם, אני רואה אנשים שמגיעים אלינו כי ההורים הסתירו מהם דברים, וזה מאוד מאוד קשה להם. זה לא הסתרה, זה בחירה. לא, בגלל זה רציתי, אז אם מישהו רוצה להגיב, אני, שדיברנו עם זולי, כן, ניסיתי לפנות אליכם, שאולי יש עוד חוויות כאלה שהם בעצמם, זאת אומרת, להורים שהם לא כל כך רצו שיתחברו לשורשים, ועכשיו הם כן מחפשים, או בכלל לא, יש מישהו שהוא כן מתחבר לחוויה גם של אסתר וגם של זולי, מהצופים. אני אשמח להגיד, אם אפשר. אז אני יהודית, אני אחות של אווה. יהודית, סליחה, את יכולה לפתוח את הווידאו? מצלמה, כן. שנייה, רק אני נמצא אותו, דקה. שנייה, איפה אני? כן. שנייה. אז אני יהודית, אני אחות של אווה. אני הייתי בת 13 וקצת כשעלינו, עלינו בסוף כיתה זין, פה התחלתי כיתה ח'. ואני זוכרת, זה קצת מתחבר למה שזולי אמר, המדריך טיולים שאבא שלי עשה איתו את השיחה בסוכנות, את הסיור היכרות בארץ, שבדיעבד אנחנו יודעים שהוא לא היה טיול תמים, אלא היכרות עם הארץ ואופציות עלייה וכאלה, אז אחר כך היינו איתו בקשר, והם אמרו שבאמת בשנה הראשונה שלהם, הם עלו מרומניה, טרנסילבניה, ושנה הראשונה באמת הם לא דיברו מילה אחת גם ביניהם, לא הונגרית ולא רומנית, כדי להטמיע את השפה. אבל ברגע שהשפה והתרבות קצת נקלטה, הם חזרו ליהנות משתי העולמות. הם לא התנתקו באופן סופי. אני כן יכולה להבין... למה ההתנתקות הזאת בשלב המאוד ראשוני יכול לתרום, ואני רואה את זה מאוד, ראיתי את זה כילדה מאוד בעלייה הרוסית, שהם לא היה להם שום רצון לנסות עברית, כי היה להם הכל ברוסית. בתור הונגריה החוויה הייתה אחרת, כי הייתי לבד בבית ספר, הייתה איתי עוד עולה חדשה מרומניה, וכל שאר האנשים, הישראלים לא דיברו איתי כי הם היו ישראל, כי אנחנו עולים חדשים, אז מדברים רוסית. הרוסים לא דיברו איתם, כי לא דיברנו מילה ברוסית, אז נפלנו בין הכיסאות. אז אני קצת מתחברת למה שזולי אמר, מצד שני, בעיניי זה, אם לא יודעים איפה אתה בא, אתה קשה לדעת לאן אתה הולך, לא יודעת, זה מתחבר לי ביחד. ונורא מעניין לשמוע את חוויית העלייה של אחותי, כי שלי שונה לגמרי. זהו, זה מה שרציתי להגיד. טוב. אני יכול להגיד משהו. בבקשה.
מידי ולדן, ההורים שלי הם מהונגריה. אני אמנם יליד 51 ונולדתי פה. ההורים שלי הם לא ידעו הרבה עברית. אבל כשהיום, כשאני רוצה, אני היום מתגעגע גם להורים שלי, אבל גם אני מתגעגע לשמוע איך הם חיו לפני מלחמה, לפני המלחמה. ואני אומר שלא צריך, אני מבין את זולי, את אדון זולי, נכון? שהוא רוצה לשכוח קצת את זה, כי כנראה שהמצב, כי הוא במצב עוד טרי, כשהבן אדם טרי, הוא רוצה קודם כל להתראה עם האנשים בתוך המדינה. 30 שנה חי פה. לא, אני לא נגדך, אני רק אומר מה שאני חושב. אני אומר שהילדים שלי, הם מאוד, הבת שלי נסעה להונגריה וראתה, והיא גם למדה הונגרית, וגם הבן שלי, למשל, הבת שלי גם נמצאת בהולנד, יש לי נכדה, שגם לא, היא, לא שוכל, היא לא שוכחת שיש לה הורים סבא וסבתא ישראלים, וסבא וסבתא הולנדים, אז היא לומדת את כל השפות, לא צריך לשכוח, ולא צריך לשכוח את כל העניין הזה. כי בבוא היום, אתם רוצים לדעת מה השורשים, מאיפה שאתם באים. זה מה שאני חושב, שצריך לדעת מאיפה אנחנו באים. הנה עובדה, היום אני מסתכל, יש טיולי שורשים. מה, אם אתה מכסה את כל העניין הזה בשטיח, ואתה אומר, אני לא מלמד את הילדים שלי הונגרית, לא רוצה, הם לא רוצים לדעת, איך שהם לא רוצים לדעת? אתה צריך לתת להם את העידוד שהם, אתה צריך להיות גאה שאתה יהודי ומהונגריה, וכך גם, אתה גם מקדש את ההורים שלך, את זיכרון ההורים שלך. זה מה שאני אומר. וגם את זיכרון ההורים של אשתך, מקנדה. הם גם צריכים ללמוד אנגלית. אני לא מסכים איתך. אני לא אמרתי שאתה צריך להסכים איתי. רק את דעתו. תודה רבה. עוד מישהי רצתה, יהודית? אני רוצה להגיד עוד משהו. מדברת פה אבני שרה. אני באתי אחרי השואה, וחוויתי שם בבודפסט מה שהיה בזמן השואה. כשחלק גדול מקרוביי נהרגו, ואני מאוד שמחתי לבוא. שרה, את יכולה להזיז טיפה את המצלמה שנראה אותך? אוקיי, אני אשתדל. תודה. אני מאוד שמחתי להגיע להנה, רציתי להגיע, ראיתי את השינוי הגדול שיהיה בחיים שלי, שלא אחיה תחת האנטישמיות שחוויתי שם. וזו המדינה, ואני, שיש לי דרכון ישראלי, שאלפיים שנה היהודים שאפו לזה. ואני זכיתי לזה. זו הזכייה הגדולה ביותר של החיים שלי. ואני מקווה שהילדים שלי גם יראו את זה ככה. זה מה שיש לי להגיד. אני יודעת הונגרית, אני מדברת, הייתי שם לבקר. זה לא משמעותי. המשמעותי זה שאני חיה פה, והתגשם החלום שההורים שלי חלמו עליו, ושאני זכיתי לזה. אוקיי, זה מה שיש לי להגיד. תודה. יהודית גם רצית להגיד. כן, אז שומעים או לא שומעים? עכשיו שומעים, כן. אחר כך חגי, כן, תודה. פשוט אצלי יש איזה מערכת אחרת. אז קודם כל, זולי סיה, הוא מתקן את העברית שלי בוואטסאפ, אז אני חייבת להגיד לו תודה רבה. אבל לא מול כולם, הכל בפרטי. מה? לא מול כולם. לא תיקנתי אותך בו. בסדר, אבל אני אומרת לך תודה רבה, ופעם ראשונה שאני לא אמרה בפה ישו, בסדר? אוקיי, אז עכשיו איך אני רוצה להתחבר? לא על זה שעליתי ארצה
אחרי 90, עליתי הרבה קודם, אבל על הגיל 12. זאת אומרת, אני עליתי לברזיל בגיל 12. לכן אותם הדברים שהזכירו פה, שמה זה עלייה בגיל 12, זה אותו דבר היה גם לברזיל. כל הבעיות של השפה, של החברות, של האנשים, של הבית ספר, זה מאוד דומה. אבל מה שכן נתן לי, שהחלק הזה, שאני מצד אחד אני הונגריה, אני בהחלט הונגריה גם, לא רק בגלל שיש לי דרכון הונגרי, אלא בגלל שאני מאוד זוכרת מה היה על גיל 12 בבודפסט. אני מאוד ברזילאית, מפני שהגיל הנאורים זה בברזיל, ואני ישראלית, לא הייתי אומרת שישראלית לא צברית, אבל ישראלית מבחירה שאני באתי לארץ. עכשיו, כל השיחה הזאת המערכת, האם לילדים, מה כדאי, לא כדאי, לפעמים החיים לוקחים לכיוון מסוים שלא כל כך בוחרים. אבא של הילדים שלי עובד משרד החוץ, לכן גרנו בכמה מדינות בעולם, והם קלטו את זה, כל הדברים האלה. את התרבויות השונות, אני לא... צברים, הם נולדו בארץ, ובאמת, אם יש יותר בלבול אולי, אם משווים את זה כמה צברים, אולי יש יותר בלבול מבחינה הזאת שקיבלו הרבה תרבויות. של אמריקה הלטינית, של איטליה, של הונגריה, לא, לא יודעים מילה בהונגרית. אבל זה כל חלק, זאת אומרת, צריך להתרגל לזה. עכשיו, גם אני רוצה להגיד שזה, הפורום הזה, בשבילי זה נחמד. קצת לשמוע, למרות שאני גם אולי כמה מכירים אותי, שעבדתי כמה 4 שנים בהתאבדות עולי הונגריה, אז כמה מהצעירים, אולי לא אתכם, יותר צעירים אני... ראיתי בזדה תעופה שהם הגיעו. אבל זה כן נחמד, אבל אולי ברגע שהם משתתפים קצת אנחנו הסכנים, אז יהיה, בשבילי זה גם זו תרומה מסוימת, שאני שומעת אתכם, אבל אולי אתם תתעניינו בי. מה שאני רוצה להוסיף, שאיך המעגל החיים, חברה יקידה, או בן אדם יקידי, אין לי משפחה ביומדם. הייתה דודה שנפטרה בגיל 102, אבל אין לי. אבל החברה מבית ספר עממי, זאת אומרת שאני הייתי חברה שלה בגיל 8, 9 עד 10, לא אולי קצת מ-8 עד 12 או 11, היא החברה שלי בהונגריה. ואם אני נוסעת להונגריה, אני נוסעת אליה, היא לא יהודיה, יש המון דברים משותפים ונחמדים, ואני מאוד אוהבת אותם, היא אוהבת אותי. ומדברים אני יודעת, בסקייפי או בוואטסאפ, אז אני מרגישה שזה תרומה. וכל הדברים של ההורים, הבעיות של ההורים, זאת אומרת, השואה שהם עברו שם, אני נולדתי אחרי השואה, אחרי מלחמת העולם השנייה. אבל דברים, עליהם, על ההורים גיליתי פה. אחד אמרה שהיא עובדת ביד ושם, אני גיליתי ביד ושם, מה קרה להם. אז טוב, זה קצת סיפור של מישהו שהגיע לארץ בשנות ה... אני באתי לארץ ב-68, עם סיום המלחמה של 67. אבל טוב, זהו, אז יש הונגרים כאלה, אני דוברת הונגרית, רק שיש לי ידידה בארץ מקשיבה שמתקנת אותי כל הזמן. אז אני יודעת הונגרית ולא שכחתי וגם ידעתי מהבית, ואני קולט הונגרית יותר טוב מעברית. זה בגלל האותיות. למרות שלמדתי באוניברסיטה העברית, וגם עשיתי הרבה קורסים, והייתי בכל מיני תפקידים. אבל זה כל אחד הולך, המעגל החיים אי אפשר לדעת לאן מובילים, ולא תמיד שמחליטים שמה שנכון לא נכון יכולים לבצע. טוב, זה עוזר. תודה. אגב, בבקשה. כן, אני שומעת פה, בעצם הרבה צעירים, אני חושבת, אני בין המבוגרות כאן, כל מיני דעות. אני עליתי ב-64 מהונגריה. אני עליתי בעצם, איפה שסבא וסבתא של רון לוסטיג היו גרים, הכרתי אותם מצוין,
והגענו לירושלים עם ההורים, ואז לא הייתה מושג בכלל ללכת לאולפן, ללמוד עברית, או אני או אחותי. שניים זה לא היה בא בחשבון, כי לא היה לנו כסף בעצם, הגענו לכאן בלי שום דבר, ואני חושבת, שבועיים אחרי שהגענו, אני כבר הלכתי לעבוד. עכשיו לא ידעתי מילה עברית, לאט לאט, כל פעם מילה מילה, והתחתנתי ב-69, שבעלי מצ'כיה, הוא נולד, היה בן שנתיים, שנינו דוברי הונגרית, ובעצם דיברנו רק עם ההורים הונגרית. כמו שזולי אמר, אני עד היום, הילדים שלי לא יודעים הונגרית, אולי הגדולה מבינה בגלל סבא וסבתא משני הצדדים, לא רציתי לדבר הונגרית פשוט בבית, כי היה לי איזה כעס על ההונגרים. עד היום יש לי את זה. ואני אגיד גם למה. לקחת את שני הבנות הגדולות שלי לפני 6 שנים בערך, לטיול שורשים, ולקחתי אותם לעיר שנולדתי, ואנחנו כמעט מגיעים לבית שלי, ואני רואה שם בסמטה צלב קרס, באדום, ורשום יהודים מלוכלכים. זה היה לי, כאילו קיבלתי סתירה. כאילו קיבלתי סתירה. בעצם לחזור להונגריה שאני נוסעת, זה בגלל שסבתא שלי קבורה שם. זה אחד הדברים שאני נוסעת. הילדים שלי לא יודעים הונגרית. אמנם כבר גדולים, אני כבר סבתא רבא ל4 נינים, ויודעים את התרבות ההונגרית, מה למדנו, איפה למדנו, האוכל ההונגרי אצלי זה בעצם נשאר, אני מבשלת כמו אמא שלי בישלה, אבל חוץ מזה אין לי פספורט, ואין לי שום, איך אני אסביר את זה, אהבה להונגרים. יש לי שם חברות, היום דיברתי עם שני חברות, אני דוברת הונגרית ואני כותבת, אבל כלפי ההונגרים, יש לי משהו שזה נשאר מההורים שלי. כי מה שהם עברו שם, זה נשאר אצלי. ואני חושבת עכשיו שאנחנו מבוגרים יותר, זה עוד יותר קשה. כי בעצם ההונגרים, אין לי מה להתגאות בהם בכלל. כי מה שהם עשו, הם היו יותר גרועים מהגרמנים. וזה נשאר לי, כל הסיפורים נשארו לי. הילדים יודעים מאיפה אני בא, יודעים את התרבות, יודעים איך למדנו, אני מספרת להם דברים, אבל אמרו לי, למה את לא מוציאה דרכון? לא רוצה, אני לא צריכה דרכון הונגרי, יש לי של ישראל, אני גאה בזה, ואני גאה במשפחה שהקמנו פה, שיש לי 17 נכדים ו4 נינים, שאני שומעת היום מחברות מהונגריה, אני פשוט עצוב לי. עצוב לי שהם חיות שם. ממש עצוב לי. כי אני משווה את ארץ ישראל להונגריה, זה שני עולמות שונים. פשוט שני עולמות שונים. טוב לי כאן. אין לי, אני לוקעת את הילדים לטיול שורשים. חוץ מאוד בן אחד שלא היה, אבל אנחנו עושים טיול וחוזרים הביתה. לא מושך אותי שום דבר לשם, כי טוב לנו כאן. זה המדינה שלנו, ואין לי שום הסבר, למה אני צריכה לדבר עם הילדים הונגרית? תודה. אני פה בארץ ישראל, ואני שלמה עם זה. פשוט שלמה. אני מדברת עם אנשים פה בארץ, מדברים איתי הונגרית, ואני עונה בעברית. והעברית שלי עוד לא משהו, יש לי עוד שגיאות, כי לא למדתי באולפן, מה שלמדתי זה מהילדים, ואני שומעת פה איך הילדים יודעים הונגרית, וכל זה, זה כל אחד, אבל להיות גאה על הונגריה, אין לי בזה, אני לא מרגישה את זה.
כשעלינו ב-64 והשכן אמר לי, למה אתם נוסעים לפלסטינה? אמרתי, אנחנו רוצים, זה המדינה שלנו. לא, אנחנו אוהבים אתכם, את היהודים לא אוהבים, אבל אתכם כן. אז אין שום הבדל בזה, אני גם יהודיה, לא משנה את מי אתה אוהב או מי לא. אני חושב, זה הדעה שלי. כל אחד עם הדעה שלו, ואני פשוט, אין כל ארץ ישראל. זה מה שטוב במפגשים האלה, שאנחנו שומעים את כל הקדימה דעה שלנו, נכון? כל המגוון וכל, והיום עוד מעט פשוט מתקרב סוף המפגש שלנו, למרות שכמו שאמרתי, אתם מוזמנים להישאר אחר כך, וזה כבר לא יהיה בשידור ואפשר יהיה לדבר דרך הזום. רק רציתי להזכיר לכם שהמפגש הבא, היום ניסינו לדבר על ההורים ומה לומדים, או איך מתייחסים לילדים שלהם שהם נולדים פה, מביאים איתם מהונגריה, והמפגש הבא אנחנו ננסה להביא את אותם ילדים צברים של העולים, כי אני שמה לב שאומנם רצינו לדבר עליהם, אבל שהם לא פה, אין אפילו נציג אחד, או הם לא הוזמנו כמובן, לא שהם לא פה, אבל פעם הבאה אולי זה יהיה יותר קל גם את הסיפור שלהם לשלב, שהם יהיו נוכחים, אז אנחנו גם אם יש לכם רעיון, או הילדים שלכם, או מישהו מהמשפחה שלכם, חברים, מוכן לבוא ולדבר, לשוחח, להיות הדובר כאן במועדון, אז אני אשמח שתשלחו לנו את השמות, ואנחנו נזמין אותם, וזה יהיה המפגש הבא. וזהו, קודם כל תודה רבה. שוב אני מבקשת שאם, כן, שנייה אני אתן לך גם, רק רציתי לסיים שאחר כך נוכל להישאר ומי שרוצה להתנתק שנוכל להיפרד. ולהזכיר לכם את הפרויקט הזה שבעצם המפגשים האלה גם חלק מהפרויקט הזה של העלייה שלנו, ששם אנחנו מחכים לסיפורים האלה, שגם כמובן עכשיו נתעד ונשמע וזה גם חלק. אבל נשמח לסיפורים וסרטונים ותמונות שגם בדרך הזאת נוכל לתרום למוזיאון ולפרויקטים הבאים, ושזה יהיה חלק גם מהאוסף וגם מהנרטיב הזה שאנחנו אוספים. וקודם כל להתראות אם מישהו מתנתק עכשיו, וניפגש בפעם הבאה, ואתם מוזמנים להישאר ולדבר. אני יכולה להוסיף משהו? כן, כן. היי. רק שנייה בבקשה, כי בנצי ביקש קודם, ואני ביקש, סליחה. תודה. אני פעם ראשונה שמתחבר לאיזושהי קבוצה הונגרית, פשוט קיבלתי מחבר את הקישור. אנחנו ברחנו מהונגריה ב-56. הייתי ילד בן 9. היום הראשון שהגענו לארץ, סירבתי לקחת וויקלט ביד. אמרתי, אני לא רוצה לקרוא שום דבר בהונגרית. ההורים ביניהם דיברו הונגרית, ואני בעברית. ב-20 השנים האחרונות של אמא, דיברנו בעברית, כשהיא נתקעה עם איזושהי מילה שהיא לא ידעה בעברית, אז המשיכה בהונגרית ואני עניתי לה בהונגרית. 50 שנה סירבתי לנסוע להונגריה. עד שבאיזושהי הזדמנות, לפני כ-20 שנה נסענו, עם הנחיתה בבודפסט, כל ההונגרית, הכל חזר לי כאילו שכרגע יצאתי מהכיתה בדרצ'קה. התחלתי לקרוא ברחוב שלטים ושמות רחובות, והתחלתי לדבר הונגרית שוטף. הילדים שלנו, אף אחד מהם לא מחובר לא להונגריה ולא להונגרית, מלבד מאכלים שהם אכלו אצל הסבתא. והיום יש נכדה שממשיכה לבשל ולאפות את המאכלים ההונגריים, אבל אין משהו שקושר אותם להונגריה, ואני לא חושב שיש משהו שקושר אותי
להונגריה, ואני מתחבר מאוד לדברים של אגי, על מה שהיא כועסת על, על ההונגרים. אני לא אשכח, אמא תמיד סיפרה, לקחו אותם בליל הסדר, ב-44, ואיך ההונגריות ישר התחלקו בכל הרכוש, כל מה שהיה בבית, מצעים ומגבות והכל. וכששאלתי את אמא, תגידי, אולי את רוצה לבוא איתנו להונגריה? אומרת, אני להונגריה בחיים לא חוזרת. היה לה את, את הכעס על ההונגרים. אני יכול להגיד משהו, קריסטי, אפשר לומר משהו? בטח. כן. אני חייב לשתף אותך, אתכם, אותך, סיפור שאני, אתם מכירים, אני מעל 20 שנה מדריך טיולים, והרבה קלטתי בשדה תעופה המון תיירים, ואני לא מציג את עצמי שאני יהודי והכל, אבל, כי זה לא המשפט הראשון, משפט פתיחה שלי, אבל אחרי כמה זה אני תמיד רומז, כי ברגע שנכנסים לאוטו, מתחילים לזרוק את הבדיחות על היהודים והכל, גם תיירים שרובם לא יהודים. הסיפור הכי מצחיק, הכי עצוב והכי שעיצב אותי, שפעם אחת טיילתי איתם בטיילת בתל אביב, בזוג עם שני ילדים, אנשים נורמטיביים מבודפשט מהמעמד הגבוה, סוציו-אקונומי, לא, הם אומרים, לא יכול להיות שכולם יהודים, פערי הם עורכים רגיל, אנשים בצים רגיל, אין להם הליכה של יהודים, במילים האלה מצטטים, וזה לא, יש מאות אנשים, זאת אומרת, שלא תחשוב שמשהו השתנה בדור החדש, שמשהו, הם עושים את זה יותר בנימוס, זה לא השתנה שום דבר, זה נשאר אותו דבר. ואני, יש לי כבר, אני מנסה להוציא מזה ספר על משפטים שכתבתי לאורך השנים, זה מתקרב מאוד, פשוט אין עכשיו תיירים, אבל זה סיפור עזוי, עצוב, גם יש. אני יכול לבקש, סליחה, זה קצת סטייה מהנושא, אנה או רון, תרצו להגיד משהו לפני שנמשיך להשאיר פתוח את המועדון? אני אשמח להגיב. אני רק אפרד רגע לפני שמישהו נוסף מתחיל. תודה לכם על הערב, היה ממש ממש מעניין, וכיף להכיר ככה. נתחיל לעקוב, פייסבוק וזה. תודה לכם. תודה לכם, תודה. טוב, אני שוב שמח לראות את כולם מתכנסים. אני חושב שהחוויות וההתבטאויות ששמענו פה הערב מעידים על דבר אחד מאוד ברור, שמה שעומד פה אל מול רוב האנשים זה שאלת הזהות. במקור התכוונו לדבר על נושא שהוא קצת שונה, אבל מבלי להרגיש הגענו לנושאים שכנראה נמצאים בנפשם של אלה שהצטרפו לפורום הזה, ויכול להיות שזה מחייב אותנו להציף ולחזור לנושא הזה מזוויות נוספות. אני פשוט רוצה להזכיר לנו שהיינו אמורים לדון בשאלה של פערי הדורות, קשיי הקליטה, הדינמיקה בין הדור הוותיק לדור הצעיר, ואני חושב שחלקנו נגענו בזה, אבל מהר מאוד גלשנו לשאלות שהן יותר מהותיות, שיותר מטרידות את האנשים, שהן בסופו של דבר עומדות מאחורי השאלות המהותיות, למה האנשים עשו את הבחירות שלהם, למה הגיעו לארץ, מה עומד מאחורי הבחירות האלה, ואלה בסופו של דבר הנושאים באמת המהותיים, שעמדו בבסיס ההחלטה של הרבה אנשים בבואם לקבל את ההחלטה לעלות ארצה. אני אומר את זה כי אני חושב שהנושא שנבחר להיות במפגש הזה ובמפגש הבא, הוא יכול להיות עדיין נושא כשלעצמו מעניין ואולי אפילו משעשע, ואני מצפה למפגש שבו נוכל לשמוע את הדור הצעיר יותר. אלה הדברים שלנו כמוזיאון חשובים
כשאנחנו מנסים לתעד את החוויה הזאת של של ההטמעה, של ההפנמה של אותם ערכים שהובאו מארץ המוצא לארץ, ויצירה של דבר חדש. איפה היו הקשיים, איפה היו, איך מצאו אנשים את עצמם עוברים את התהליך הזה, הן באופן אישי והן יחד עם משפחתם. ואני אשמח שבפעם הבאה ננסה להתעקש על על הנושא הזה, ואני בטוח שהתוספת של ההתבטאות של בני הדור הצעיר תוסיף קצת מימד אותנטי למה שאנחנו מחפשים. בכל אופן, אני מאוד התרגשתי לשמוע את הדעות ואת ההתבטאויות המאוד מרגשות של האנשים מדם ליבם. כל אחד פה לא חסך בתיאורים מאוד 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 כנים, אבל שוב, אני חושב שנגענו יותר בשאלות של זהות, שאלות של מה עומד מאחורי ההחלטה לעלות לישראל, ופחות בשאלות של פערי דורות והדינמיקה שליוותה את המשפחות במסעם לארץ ישראל וההסתגלות פה בארץ. אז ככה שאני מצפה לפגישות הבאות על מנת שניתן לזה ביטוי קצת יותר ממוקד, ואני אשמח כמובן שאותם משתתפים יבואו ונשמע מהסיפורים האישיים שלכם. אגב, כמו שקריסטינה אמרה, בשלב מסוים אנחנו נרצה את הסיפורים האלה להעביר בצורה מסודרת אלינו למוזיאון, בתיעוד מתאים, אם זה באודיו, אם זה בווידאו, או אם מישהו מכם כותב. אנחנו נשמח לקבל את כל אמצעי התיעוד האלה אלינו, ואנחנו כבר אמרנו בתחילת הדרך שאנחנו מתכוונים להקים לכל הפורום הזה מדור מיוחד שיתעד באופן ספציפי את סיפורה של העלייה שהגיעה פה בראשית שנות ה-90 עד היום. אז שוב, שמחתי להיות ביניכם, ואני מצפה למפגש הבא ולראות את רובכם, וכמובן למשתתפים חדשים. ערב טוב. כן, תודה, תודה רון. ואני אבקש מאנה גם שתנו לי קצת להציג אותה, שהיא בעצם הפרויקטור, היא עומדת מאחורי הפרויקט הזה, והיא זאת שמנהלת אותו. אז אנה, חשוב שתשים את הדגשים שלך. את פה בכלל? אני לא רואה אותך. הנה, כאן. כן. טוב, אז אני חושבת שהדיון היה מאוד מעניין, וכמובן אין אפשרות להרחיב את כל החוויות האישיות של כל אחד, אבל אנחנו קיבלנו כמה דוגמאות מהגישות השונות, וזה מאוד מעניין, ואני חושבת שיש הרבה הרבה כיוונים להמשיך את הדיון, וננסה למצוא את הנקודות החשובות בסיפורים, ולפי זה להמשיך. אני רק רציתי לומר סיפור קצר מאוד, להוסיף לזה שמה נותן לדור הבא את הרקע ההונגרי במשפחה. כאשר הנכד הגדול שלי היה כמעט 12, אני לקחתי אותו ואת אחותו להונגריה לטיול שורשים. הגענו לכפר מאוד קטן בבורוניומגה, קרוב לפייץ', שחלק מהמשפחה שלי מהמקום הזה, ושם יש בית קוארות, שזה סיפור בפני עצמו, אני עכשיו לא מספרת, ושם
מצאנו את הקבר של האבא של הסבתא שלי, והקבר של הסבתא של הסבתא שלי. זה היה מאוד מאוד מרגיש לשני הילדים האלה שם בהונגריה, וכאשר אנחנו יצאנו משם והמשכנו את הטיול שלנו באזור, אז הוא פתאום יצר באמצע השדה, והוא אומר לי, אני הדור השביעי כאן בהונגריה, ואני באתי מישראל. את מבינה את זה? אז זהו, אז תודה רבה לכל המשתתפים, ואני מאוד מקווה שמי שלא היה יכול להצטרף אלינו הערב, יכול לראות את השיחה המורכבת והמעניינת הזאת בפייסבוק, ואנחנו, כפי שקריסטה אמרה, אנחנו כל הזמן מצפים שאתם מוסיפים סיפורים קצרים, תמונות והערות לפייסבוק, שזה יהיה משהו מקום לדיון ולכל מיני מחשבות. אפשר להוסיף משהו? ליאורה רצית דבר קודם. סליחה, כן, בבקשה. אני רק רציתי לספר שאני, מה סיפרתי לכם, שאני בהתחלה לא דיברתי עם הילדים שלי עברית בכלל, במשך 10 שנים, ולא ביקרנו בהונגריה, ואז שהחל בי השינוי והתחלתי יותר לבקר, אז הילדים שלי ממש כעסו עליי, כאילו למה לא סיפרת לנו מאיפה את באת? למה לא הראית לנו את הונגריה קודם? למה לא דיברת איתנו הונגרית? הם ממש עד היום כועסים עליי על זה שלא דיברתי איתם והם לא יודעים. אז הכי קטנים שלי הם יודעים יותר, אבל הגדולים שלי זה כבר די אבוד. והם מבקשים כל פעם שנלך עוד פעם לבקר, והם ממש כועסים עליי שלא יכולים לדבר עם דוד שלהם למשל, אלא את השפה. אז אני דווקא היום מאוד מצטערת על זה שלא, שעשיתי את הנתק הזה. כן, בבקשה. רציתי לספר, אני צברית, ופגשתי את בעלי שיושב פה לידי, ובפעם הראשונה שהוא לקח אותי לבקר את המשפחה שלו, לבשתי שמלה לבנה עם תותים, תות שדה היה על זה ציורים, ושנכנסנו התחילו צעקות, ממש צעקות. אני לא הבנתי מה הם מדברים כי כולם דיברו הונגרית. לא זוכרת מתי, הוא הסביר לי שהסיבה הייתה שלבשתי סמלה פירוש פר זלד. זאת אומרת, לבשתי סמלה עם הצבעים של הדגל ההונגרי, לא ידעתי מה אני עושה, זו הייתה סמלה יפה. שם בפגישה הראשונה גיליתי את הכעס האדיר של כל מי שהגיע מהונגריה, להונגריות, הם חצויים, כי הם דיברו הונגרית כל הזמן, אבל היה בהם את הכעס ששמעתי פה עכשיו אצל אנשים כאלו. אני הייתי נורא סקרנית, כי ההונגרית, אני אמרתי לו, הונגרית זה בדיוק ג'אז, זה לא, זה סינקופי, זה קופץ. הוא היה אומר לי, ויסון תלת אשרו, וזה הייתי מתחילה לצחוק, כי זה היה כל כך אסתטי לי. אני לא יודעת, אני חושבת ש... אני מודעת לשני החלקים האלו של ההונגרים, הכעס הזה, ובנוסף לכך שהם לא שוכחים, הונגרים לא שוכחים, ומצד שני, ולא יודעת איך להמשיך. זה יותר נכון לגבי ההורים שלי, הם לא סתם הונגרים, הם טרנסילבנים. והטרנסילבנים, אני חושב, בטרנסילבניה אין התופעה הזאת של פטריוטיות הונגרית, שיש אצל יהודי הונגריה עד היום. חלק מיהודי הונגריה, חלק. אני לא מבין, עדיין יש בבודפסט, יש, לא יודע, 70,000 יהודים או משהו כזה, שמרגישים הונגרים ממוצא יהודי, מדת יהודית. בטרנסילבניה לא היה כזה דבר. נכנסים פה לחלק. תודה. כן, תודה איריס. איריס, לא איריס, סבוגה לי בדיוק. יא, יא.
אוקיי, נם דודקה, לא ידעתי. נם להטונק, מג... לא, לא, לא חשוב, לא משנה. טוב, אז אלה כשמכירים אותי, אלה לא, אז אני בדיוק הדור של 93 עליתי בגיל... בוא נראה אותך. מה? בוא נראה אותך. לא, אני בשלום. טוב, לא משנה. אז טוב, את רוצה לראות אותך, אין לי מושג יחסים, לא משנה, בסדר. רוצים לראות אותך. אומייגד, אני טוב מאוד שינה על המסט. אני טוב. טוב, לא משנה, איך עושים את זה? אה, סטארט וידאו. טוב, אז כן, אז כן, בשמי של איריס, אני עדיין לא בטוחה שהיא רוצה גם כן להשתתף, אבל אני גם מהדור של 93 עליתי מבודפשט, ואני עדיין חושבת על עצמי כהונגריה על כל דבר, אוקיי? זה אחד הזהות הדברים האלה, וגם כן הסיבה שעלינו, עליתי לבד, זה אהבה, ו... אוקיי, אז מכאן הסיפור זה כמה... גידול ילדים, ואני כן גידלתי ילדים הונגרים לכל דבר, גד גיל שנתיים גם כן לא ידעו רק הונגרית, ואז וגם הסיפור כמו ז'וז'ה ש... גם מכיוון שעם העברית המצ'וקמק שלי לא מתחילה איתם, אמנם בא לי גם יודע הונגרית וצבר, אבל בבית אנחנו אך ורק הונגרית מדברים. רק מכיוון שגם אמא שלי כאן איתנו, רוב הזמן, אז היא לא יכולה ללמוד עברית אחרי 20 וכמה שנים גם כן. אז מה שכן, הזהות גם כן זה חשוב, אבל מכיוון שאנחנו גדלנו במשפחה וגידלנו את הילדים, או לא יודעת אם גידלנו, כך יצא לנו שמדברים שני השפות ומבינים, ואצלם בדיוק זה מה שכן, הקשר לבודפשט, שזה חוויה אחרת, לא רק ה... קייטנות והטיולים והסבתא וכל הפינוקים וכל הדברים הטובים, אלא גם חלק מה שאני לא הייתי יכולה, ממני לא היו יוצאים דברים בעברית, כאילו לא הזהות או משהו, אבל פשוט אני לא יודעת, ואני רואה על בעלי שהוא נמצבר איך מרקע הונגרי גם כן, שאת הדברים הבסיסיים לא יוצא לו, רק מהשפה שפת אם. זהו, אין לי פה... אני מקווה שפעם הבאה, או איריס או אדם יכולים להשתתף בשיחות, מה שביקשתם שהמשך דור, הם נולדו שניהם כאן, עם העברית שלהם, אבל בשבילם זה עולם שונה לגמרי. הם קיבלו משני הכיוונים את הטובים, גם מהונגריה, הם לא פגשו שם אנטישמיות כל כך, קצת, קצת, מבינים מה זה, אבל לא פגשו, ואנחנו בעבר שלנו, אמנם אמא שלי ניצולת שואה, אבל אין לה את הכעס הזה. אוקיי, מה שאני מבינה ואפשר ויש במשפחה שלנו, אין לה את זה. אוקיי, את זה אנחנו לא חווינו, חווינו את השואה, אבל לא חווינו את הכעס אחרי זה. אוקיי? אז זה גם כן קצת שונה, אני מקווה שמכיוון שהילדים שלי גאים, יחסית גאים בזה שהם הונגרים, הם יכולים קצת להוסיף לסיפורים של הקבוצה. אוקיי, אני אדבר איתם, אני לא יודעת אם יכולים, אבל אני מקווה שכן, בסדר? יכולה להגיד משהו? בטח. א', גבי, הלו. הלו. קודם כל, בבקשה, תגידי לאדם שנדף כבר כמעט הסכים לדבר. אוקיי, אדם... אולי אם הוא ישמע, זה ככה יודד אותו. לא יודעת, הוא עכשיו, בסדר. בסדר, ידברו ביחד או עם איריס, לא משנה. מה שרציתי רק להוסיף לכל העניין הזה, שמה שמאוד חשוב לדעתי להבין, שהעלייה של שנות ה-90 ואחרי היא עלייה לגמרי מסיבות אחרות מהעלייה הקודמת. אנחנו גדלנו בהונגריה אחרת, הגענו מסיבות אחרות לכאן, או אהבה כמו גבי, או הרפתקנות כמו אצלי, או הסיבות הן בדרך כלל לא היו... לא אהבו אותנו, אלא אנחנו שוב, אני מדברת בשם עצמי, אבל אני חושבת שזה רובנו. אנחנו גדלנו בהונגריה שהייתה אנטישמיות, לא הייתה אנטישמיות, לא ממש הרגשנו את זה, לא ממש חווינו את זה. ואולי בתוך המשפחות שלנו כן היה איזשהו שיחות או דיבורים על זה, חלקנו אפילו זה לא היה, אנחנו לא ברחנו משם, אנחנו היינו טוב שם. ואני חושבת שזה כבר על ההתחלה מאוד מאוד משנה את עמדת הפתיחה שלנו כלפי הונגריה. העלייה החדשה יותר, מה שאני יודעת, שהיא עלייה, גם יש עלייה של ציונות ועלייה של היכרויות, אבל העלייה החדשה הרבה יותר כלכלית.
זאת אומרת, אנשים גם באו, כי הרגישו... הנה, איריס פה, בסדר, אני אדבר איתה, טוב. אז צריך להבין את זה איריס, צריך להבין את זה שהסיבות הן אחרות, ורגע שהסיבות אחרות, אז אני לגמרי מבינה כל מה שאתם אומרים על הרצון להתנתק, על לחוות את זה אחרת, על לא להבין למה בכלל אנחנו צריכים את הונגריה, אנחנו באים ממקום אחר. אנחנו באים מחוויות ילדות ומחוויית התבגרות אחרת, וזה מאוד משנה. אפשר להוסיף משהו על הדור שלפני קצת? כמובן, בטח. כן, כן, השיחה עכשיו, אנחנו נשארנו פה, סיימנו בעצם את המסגרת מה שפרסמנו, ועכשיו חופשי, כל אחד יכול להוסיף, אז, לדבר, okay. להתפגש במקום לצאת החוצה שעשו. אחותי ואני, שנאלצה לפרוש, אני רואה, אנחנו עלינו אחרי, כילדות מאוד מאוד קטנות, אחרי המרד בהונגריה. מה ששמענו, ההורים שלנו לא ברחו, אבל מה ששמענו תמיד, בעיקר מאבא שלי, אנחנו יהודים, המקום שלנו זה בארץ ישראל. זאת אומרת, הם לא רק שרדו את השואה, הם המשיכו לחיות שם עוד 10 שנים, אחרי המרד כנראה זה כבר לא היה זה, אבל זה לא שאי אפשר היה להמשיך לחיות שם. אבא שלי היה המפקח על החינוך היהודי בכל הונגריה, זאת אומרת שהיה חינוך יהודי, והיה מפקח על החינוך היהודי. זאת לא הייתה בריחה, אבל זאת הייתה ציונות, בצבע שלה. אז, ובאמת כן היה הניתוק שהם ניתקו. אבא שלי, עד שלא נפתחה השגרירות הישראלית בבודפשט, עם חבר שלהם, הוא לא הסכים לדרוך על אדמת הונגריה, בשום פנים ואופן. אבל אנחנו גדלנו כישראליות, עם ידיעת ההונגרית, בוא נגיד ברמה שאפשר להגיד על בוריה, יותר טוב מכל החברים האחרים שלנו, שנולדו בארץ בגלל סבא וסבתא, ובבית המשיכו לדבר הונגרית, אבל המוטיבציות הן היו באמת אחרות, אבל מעניין שהבן שלי למשל, הוא כן מעניין אותו העניין ההונגרי, הרקע, הוא מתכתב איתי, הוא לא יודע הונגרית, אבל הוא מתכתב איתי כאילו בהונגרית מהגוגל, הסיפורים על סבא וסבתא, איך זה היה, הוא רוצה לשמוע, אפילו קלטים מעוניינת, תספרי איך זה היה, מה את יודעת. אז יש את הרצון של עוד דור ועוד דור לשמוע על העבר, כי זה סוג של שורשים. אנחנו נותקנו, וזה לא חסר לנו כי זה לא היה על מה לדבר, עד שלאבא שלי לא הייתה הנכדה הבכורה שעשתה עבודת שורשים לבית ספר, גם לא היה מוכן לפתוח פה ולדבר על השואה, כמו הרבה דור ראשון. אבל הנתק היה ברמה מסוימת, אני ממשיכה פשוט שיחה אחרת שהייתה כאן מקודם, ולעומת התיאור שהיה, שמישהו נתן פה, שאנשים עוברים ברחוב ואומרים, כל אלה יהודים, אני ממש זוכר את זיכרון ילדות, את סבתא שלי יושב במרפסת ואומר, לא יאמן, לא יאמן, כל אדם שעובר ברחוב הוא יהודי, איך הגענו לזה? זו הייתה משהו שהיא, שאיפה, לא יודעת אם שאיפת חייו, אני ממש רואה לנגד עיניי את ההתפעמות הזאת, כולם פה יהודים, איך ייתכן? אז זהו, זה היה, זאת הייתה המוטיבציה, זאת הייתה האווירה, וזהו. תודה. הנה, הדור הצעיר פה יושב כבר לצידי, בואי תראי את עצמך. היא מוכנה לתרום את עצמה למדע למפגש הבא, כדי להראות את הצד שלה, מה זה להתחנך לאימא שהגיעה ממשטר אחר, מתפיסה אחרת, מ... מעולה, אז נדבר על זה פעם הבאה, בואו נשחרר את כולם לדרכם. לילה טוב, אני קודם כל זה הצלחה העיקרית שהדור הבא פה. נראה לי שיהיה יותר מוצלח, אנחנו דיברנו על עצמנו והנה הם... הם ממש שמעו מה ההוראות של המפגש. אני שמחה מאוד, אז אנחנו נדבר וניפגש בעוד בערך חודש. תודה רבה.
תודה רבה, היה מאוד מעניין לשמוע. תודה, תודה, תודה לכם. תודה, לילה טוב. לילה טוב.